הבעיה זה לא במצלמה. קוראים לי עידן, ואני יוצר תוכן. אוקיי, אז קצת קשה להבין, לא? חשבתם פעם לשתות קפה מהידית או לשמוע שירים על מצב מיוט? אני מניח שלא. אני לקוי ראייה ולבקן, למדתי בית ספר רגיל, התקשיתי לכתוב, אז הקלטתי את השיעורים כי זה מה שהתאים עבורי. המבחנים שלי היו בכתב גדול כי זה מה שהתאים לי. להתאמות האלה קוראים נגישות. תחשבו על מישהו שרגיש ללקטוז או לגלוטן, טבעוני או צמחוני. כל אחד צריך את מה שנגיש בשבילו, את מה שמתאים לו. גדלתי עם 5 אחים, 3 מהם לקויי ראייה, לשני הורים נכים על כיסאות גלגלים שגידלו את כולנו בכוחות עצמם. אוקיי, הגיע הזמן שתכירו את ההורים שלי. שלום! אבא, איך הייתי בתור ילד? אבא! אמא, איך הצלחתם ככה 46 שנים? התגלגלנו. נגישות מלווה אותי בכל פינה בחיי. ידעתם שנטפליקס זה גם לעיוורים? ידעתם שיש 150 סוגים בעולם של עיוורים? תגיד מה, אנחנו פוקימונים? ולכן כתבתי את הספר הזה, שהוא הצצה נדירה לעולם שבו הכל מתאים לאנשים עם מוגבלות, לאנשים בכלל. האוטובוסים הבין עירוניים, הבנק שלי, וכן חלק ממשרדי הממשלה עדיין לא זכו לתודעת נגישות גבוהה. הספר הזה הוא ראשון מסוגו בנושא, כדי לתת לעולם תעודה על כמה חשובה ההתאמה בשביל כל אחד, ובעיקר בשביל אנשים עם מוגבלויות כמו נכות, חרשות ועיוורון. מיועד לכל מי שמאמין ששוויון זה לכולם, ורוצה לעשות את השינוי המחשבתי הזה אצל האנשים סביבו, בחברה או בבית הפרטי שלו. הצטרפו אליי למסע שהילדים יוכלו להבין איך להשפיע על המתרחש סביבם. בספר, פשוט נגישות.